תראו את הנדירים שם. זה כל הצבעים, כאילו, תסתכלו את כל הפרטים. זה צבעים, זה החולצות. אם יהיה לי 50 לייקים על הסרטון הזה, אולי תקבלו את הסיסמה שלו. כאילו, אם יהיה, תקבלו את הסיסמה שלו. אם יהיה 1000 צפיות, תקבלו את הסיסמה שלו. כמו שאתם רואים, הוא מנוי, אבל הוא לא עשיר, אבל יש לו מלא דברים. תסתכלו. רואים? יש לו את הדבר המדהיר הזה. שיער. יש הרבה, זה ייקח הרבה זמן. יש לנו נדירים. מלא דברים, כאילו, אלה נעליים אין לו הרבה, רקעים, וזרים, יש לו סקייטבורדים, יש לו את הפוגו, יש לו את זה, זה משהו מגניב, אתה עושה ככה, קצת של זה, זה מסתיר אותך.